עומד לפניכם דליד שבעזות מצח גוזל רכוש פרטי של חניך. אלבון לערכים של גנות. אמוץ, אני דורשת ממך עכשיו שתתנצל בפני כולם. חנה, בזה הרגע, אמוץ. אז אני מתנצל. בקול רם, בבקשה. בשולחן האחרון לא שומע. אני מתנצל, אז אני מבקש סליחה. אז סליחה. עדיין לא סיימתי, אמוץ. ההתנצלות שלך לא מכסה את הכל. אתה מעלת בתפקידך, ועם כל הכאב, אתה מפוטר. מה? לאלתר.